לא נעימה, אנשים סוף נפש, אפשר לעבור בקרקע סדר. זה, קודם כל זה מעניין לראות שזה קצת ספרות התוכות, שלפי הרבנו תם, יש יותר חיסוש, כאילו מהשם, קרקע סוילום, רואים שרבנו תם סורש שקרקע סוילום לא פותר את המיסוס נפש לגבי הרגל. וזה כן פותר לגבי כאילו השם. מה שהם כן מראים, אמורים שזה הפוך, שהרי זה פשוט שזה פותר. ואתה רציתי פשוט להגיד שזה... עוד שהרבנו תם מברס את אותו דבר. מה? עוד שהרבנו תם מברס את אותו דבר לפי הרבנו תם. מה זאת אומרת? אחרי התירוש של הגמור זה מוליל גם מהרעי. לא, זה לא. בקושייה זה לא יכול להיות, אם הגמור בקושייה לא אכזר הרי קרקע או לא. זה לא. כשעשה שהרעי זה מראה של הרעי. הקרקע סוי לא פותר את הבעיה של חיול השן, ולא פותר את הבעיה של הרעי. ולפי הרעיבם זה הפוך. שזה פשוט שזה פותר הרעי. אבל זה חידוש לומר שזה פותר חיול השן. זאת אומרת, זה ספרות הפוכות. שלפי את הקרקע שלי. אז אתה נגיד. כן, אבל אתה פה סובר שזה או שהיא תפנייה, או שלא, לא, לא, שבגויים לא אין דין של הרייס. אבל אם היה הרייס, קרקע סוילום לא היה פותר. אבל חיול השן זה כן פותר, אז זה ספרות הפוכות לרעיון ולרבן. אז רבן אותם בספרה שלו, לא רוצה להתבקר יותר בקרקע סוילום, אבל רבן אותם סובר שבספרה שאין שום, והרייס לא יתאחל לו משהו שכאילו, ותעשה ושבע תעשה בקרקע סוילום. בגלל שהנפשות העושות, אין דין מה, אין, זה לא רלוונטי לדבר על מעשה בבית, בגלל שלמדנו שברצון. אז אין הבדל, כאילו ביסה גם בשבע, גם בקרקע סוילום. אז רואים שזה לא קשור למעשה בכלל. חוץ אם נאמר שיש הבדל ברצון בקרקע סוילום, או אין בקרקע סוילום, אבל מסתבר, אני לא רוצה להיכנס בזה. רואים מהגמרא שאין הבדל בין מעשה ולא מעשה. אז לפי רבנו תם פשוט שאין דין הרייס בעקום. ויש בעיה, כל הקושות ששואלים על רבנו תם, אז האם נעשית לבעלה או לא? אז זו מחלוקת גדולה, גם בפוסקים היום. האם רבנו תם סובר, שגם כתוספות סובר, אני בין רבנו תם, שהיא לא נעשית לבעלה עם ביאס של בעלה. כך אגב התוספות שישנים סוברים שם ביומת בדף באמת של שיטת רבנו תם שזה כל כך, זה ממש כמו ביאס בהמה עד כדי כך שלא רק שהיא לא נסעת לבועל שזה קצת מוזר, בגלל בועל כמו תינוק שנולד אז לא כל כך היה, אבל אבל בכל מקום יש דעות, גם המאירים, גם התוספות השנים סוברים שבפיתה ישראל לפי רבנו תם, גם היא לא עשו עד למעלה. יש פוסקים היום, לא עלינו שככה פוסקים לפעמים, יש שרים ולא יודעים, שמתירים, מתירים לפי רבנו תם. אז למה יש את כהן, למה יש את כהן עשר? שכהן זה דין, זה, למה היא נעשה? כמו בהמה. זה נראה תגידו בחינוך. זה מחלל אותי. לא, לא יהיו חד מהפסולות. אבל יש שם ביה. יש לזה שם ביה או לא? אם יש לזה שם ביה... אז יש אשדוד של שנקדם. לא נזר. זה לא נקדם. זה לא נקדם. זה לא נקדם. זה לא נקדם. לפי השיטה הזאת, לפי ההבנה, זה שם בנושא, מה נעשה? לא יכול להגיד שזה ביה, ביה, יש כהן ולא ביה. לפי השיטה הזאת רבי יהודה, מה נעשה עם כל הקושות שאני גם שאל על רבי יהודה? אז יש תירוצים דחוקים כל אחד אחר, אבל יש תירוצים, זה לא מופקע. אומר שמה שכתוב, מה שאסתר אומר, עבדתי, עבדתי, שעכשיו היא אסורה למרות, זה לא איסור, הם מפחשים שעכשיו מרדכי לא יסכים לקח אותו בחזרה, בזמן שהיא הלכה כאין רצון עם אחשוורוש. זה קשה מאוד, הוא שולח אותה. מה שכתוב פה, בשום חוצוני, זה לא פה, לא חייבים, תמיד לא סובר כמו רש"י, שכאלה נדע לאסור לבעלה. שאומר שיש בעיה בחוץ שיש לו עבירות, אז אי אפשר לראות את זה עוד את שורת. ומה שכתוב בשבויו,
שהיא נעשרת לבעלה. גם שם, שם זה חידוש עוד קצת עוד יותר קשה, שהם חוששים שעשתה את זה ממש ברצון כדי לצאת את ההשעה, אבל לא, לא בהכרח שהיא תחייב מיסס, לא משהו, שהיה פיקוח נפש. היא תעשה ברצון כדי זה החידוש, שאפילו רצון שבא מעונה זה לא נו, זה גם רבי תלמוד. זה גוי, זה לא גוי. רק בזה שלא מסחק, רק בזמן, מה? הוא זה זה גם רצון. הוא זה זה גוי, זה גוי. גם בשבויה. כן, זה נשאר קשור. זה נשאר קשור, אפילו איפה נשאר קשור. לפי השיטה הזאת שזה קשור מאוד, כן, שה... שהבינו המקדם, שגם לא נזל לבעלה, אפילו ברצון גוי, אז אמרנו שהקושה השישית היא רק נשאר קשה מאוד. זה נשאר קשה. יכול להיות, להגיד, אולי הם חשבו להגיד שיש שני דינים רצון. רצון, קשה מאוד, קשה מאוד. טוב, אז מיד זה הרבה, אנחנו אז נדע שכתב שלא ייתכן שאמרנו מותר, לא נתקר כל הרעיות האלו. והרבה, וגם החורים אומרים שרבי יהודה מסכים שלבעל הילדה יעשה את הלכי גוי ורצוי את זה בעלה אלא אחר כך, החידוש שלו לא לבועל, זאת אומרת יש חילוק בין האיסור לבועל לאיסור לבעל שהבעל צריך שני דינים, יש דין הראיות וזה לא הראיות וכדי שיהיה הראיות צריך בועל ובעל ואין לו שם גוי הוא לא נחשב צד כצד של בועל אין מספיק צד כדי להגיד שהוא בועל, הוא לא בועל ואז לפי זה, אז אין דין הראיות, אלא מה יש עוד דין? יש דין, יש גמרא שמביאה פסוק כדי לה, אולי נגיד שכאילו בסתירה זה משהו יותר חמור, אבל הפשטות לא, שצריך פסוק מיוחד כדי להגיד שכאילו בסתירה עם בהמה, בהמה אמיתית, זה, היא לא נעשרה לבעל. אז למה צריך פסוק? זה פשוט ששם אין בי עצלות, זה עבודה אחרת, זה לא בי עצלות, זה לא... אלא מה שרואים שהכל תלוי בהקפדת הבעל ויש דין מעילה, יש מעילה לגבי הבעל ויש דין הראיות אז הדין הראיות לא נאמר עם גוי אבל מספיק יש הקפדה לבעל כדי לעצור על בעלו אבל הדין של בועל נטמא ונטמא ונטמא זה דין הראיות וזה לא חל על גוי בגלל ש... זה גם כתוב בקור, בעל והבועל, לא? כן, כן, לא זה גם כתוב בקור, עומדים בנטמא ונטמא ונטמא כמו שהיא נאסרה לבעל אבל זה רק צריך נטמא התומה רק באה עם הראיות, לא עם מעילה, לא עם איזה שיבקת לבעלה. יש עוד דין שהקפדה לבעל. נגיד לפי, לפי, אבל... זה לא תומה, זה לא תומה. אז איפה כתוב שעושה? מול ובמה לא כתוב כמו שעושה. תומה עושה. הם לא יודעים את זה שזה. מזה שצריך פסוק מיוחד כדי להגיד שהקפדת הבעל לא עושה אותה מיוחד. אז אומרים שיש דין בזמן שיש עדים שלו שניבל עליו. לא עושה כיפסטיר. זה כמו כיפסטיר העדים שלו. אז זה עושה שפה ברמה כזה שחמודה למה זה יותר מבהמה ועושה את זה דין חדש, זה הכל של הטיפוס הזה, שיש דין חדש, יש דין נעזר, יש דין שאומר שזה מדין הראיות, ויש דין שאומר מדין בגידת המן, טוב, זה פה יותר רבי. ואז יהיה כשם שאסורה לבעל, אסורה לבועל? מה? ואז יהיה כשם. אסורה לבעל לא אסורה לבועל. לא, כי הוא עונה לקושי. מה אתה עונה לקושי? אבל היא אסורה לבועל. זה קרור מאוד. יש לך שאתה מוזרת לבעל? מה שמביא רבי לא תעשו? חבול. אני רוצה להתמקד יותר על המשפט השני. ששם, הרי במה זה דין כך עצמכם. שהוא מצפו אצלנו, אם תראו, אני לא יכול לתת את החשבון. למה?
יש לנו את הדין של מחזיס שרק ביקום בעשה צריך למצוא נפשו במקום להרוג מישהו אבל בשבע תעשה בזמן שמשתמשים לגוף כדי להרוג תינוק פה לא צריך למצוא אז רואים שבשבע תעשה בקרקע עשרי לא אין דין מיסוס נפש אז הוא הדין בגלל שלא זה היקש ולומדים שגם בהרייס אם זה ביקום בעשה צריך ליירק אבל אם זה בשבל תעשים זה ככה זה לא זה ליירק זה התעשויס אלא מה שהרב חיים שואל קושה שבתינוק זה לא רציחה הוא רק נמצא איזה כלי ביד של הגוי שהגוי עושה את הרציחה אז רב חיים מתארש שלא יצויור זאת אומרת לא יצויור שאתה יכול להבין איזה אולי זה לא קיים בעולם אבל באופן תיאורטי אם היה איזה רציחה בשבל תעשה לפי החשבון שלומדים אז פה אפשר להגיד את הספורת רבו, מה חזיס? במקום מקום שאנחנו אומרים שאני לא צריך להרוג מישהו כדי להציל את עצמי מי אמר שאני צריך להרוג את עצמי כדי להציל מישהו? אז אפילו אם במציאות לא, אין כזה דבר שרציח בשם על זה בגלל שהוא לא רוצה בזה שהם משתמשים בגוף שלו אז בכל מקום הספרה הוא פה, ולומדים הראיוס שיש כן בשם על תעשה ככה זה לא, יש איסוש הראיוס ואז אומרים ש... כמו המלמד, שבשבע אל תעשה רוצה לעבוד, שזה קשה מאוד. ונראה, זה הקושה לתעשה, זה השאלה בתעשה. זה העיון, ששם, ובריצה יש ספרה, שאין נפש דוחה נפש. אבל למדנו בריצה, שהחומר של החומרו של המלח של ריצה, אין בפיגוע נפש. אז עכשיו למה לא לומדים בהרי יש אותו דבר? שהחומרה גם, ולא יש שום הבדל בין שבל תעשה ותעשה וככה עשוי לא, ומה עשה, מה ההבדל? זאת אומרת, אם, או חוץ יאומרים ככה זה עשה כתוב עקש, לומדים מה שיש לנו יותר, לא נראה, לא נראה, צריך להבין מה אפשר לומדים מה? לא כתוב הגמרא ש... הסיבה של מה זה לא כתוב בגמרא ש... זה שתיים, בדין בבין האדם שם בהם נאמן. זה לפי המונה טובה. לא, לא כתוב. יש לנו מה שרבה לא מורה. אוקיי, אני ניסי שזה ציטי. יש פה שמי חוזר. יש פה שמי חוזר. לא עושה... לפי רשי כשבכוחו ישבו אותך, אני אלה... שואה לבואי... ולא כתוב שמצליח לתחת... ניר אדם, לא פריץ. אני אמרתי את זה רק בים. אני אמרתי את זה רק בים. אני אמרתי את זה רק בים. ניר אדם. בימה. אני אמרתי את זה רק בים. לא, אני חושב. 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 שזה לא רציח בזמן שמשתמשים בגוף כאילו גדולות, זה מחלוק, יש הרבה אחרונים שלא מספיקים את זה, כאילו ראי השני, החזני שאומר שלא, זה לא גורם מרוח מצויים, שאחד שעולה על הגג הוא יודע שזה רציח, וגם הרמוח בקופטון זית, שם הוא מביא, בזמן שהמחבר לא מחלק, הוא אומר שצריך להיערד במקום לעבור,
הרב אומר, כל זה אם הוא עושה מעשה, אבל אם הוא לא עושה מעשה, אם זה ככה עשה לו, אז מוטב. איזה דוגמה הוא מביא? הדוגמה של תינוק, מה שלושה, הרב למד, לא כמו לבית, הוא למד שזה כן, יש פה כן איסור של יצירה, אלא שיש ספרו של ככה עשה לו, שמתיר, או מחזיס שמתיר, את הריציך לעצמה, זה לא שאין פה איסור. גם הרמב"ם כתוב שמודמים, אחד שבשבס לא רוצה להציל מישהו בגלל זה שבס עולה, הוא אומר, הוא שפיך וסדם, הוא שופך דם. משמע שגם בשם אתה עשית יש דין שאתה שופך דם. וזה לא, יש פה שפיך וסדם אפילו, אם הוא לא עושה את זה במעשה. אני מקווה שמה שעושה? אולי זה מספר, לא, אבל יש לו חל מי זה כרוצה, אבל יש איסור של יציר. יש דעות שסוברים שצריך להיערד וכל לתת לגוי להשתמש בגוף. אז פה זה משמע שהם לומדים אחרי באופן אפק, שאין פה איתי כבר נפק. אני רוצה ככה רש"י גם ילמד. עומר, נראה עומר. מכל מקום, בוא נראה. מה הספרה של מחזית? מה הספרה גם שאפשר ללמוד ללמוד את זה באריוס, שבזמן שבאריוס אין הספרה בכלל של מחזית. אז אם למדנו מרציחי שאין, אז ממה אפשר? אם זה לא, אם לא למדנו, אם למדנו שברציחי אין דין של פיגוע נפש בגלל חומר העבירה, אז איך אפשר ללמוד באריוס שבשם אל תעשה מותר לעבור בזמן ששם אין הספרה של מחזית? כן? אין שם, לא עושה לך מחזית. אין הספרה של הדרום, של הדרבה, מי אמר שאני אמר, אין שם, חוזר רק את החומר העבירה. אז היה צריך להיות למות אפילו בשבתה. כן? ואם הספרה הוא לא, נשאר פיקוע נפש, הספרה של פיקוע נשאר ברציח, אלא שיש ספרה טכנית שנפש לא יכול לדחות נפש, אז לא יתארד לדחות בעקב, זה סתם, זה סתם, זה אתה כתוב סתם, אתה נטו, בלי ספרה. למה בהראיות אין נפש בשל אותה איסור? מה? אם העבירה היא חשובה כמו מיטה, כמו מיטה, לא פחות ולא יותר, אז לעשות, עשו, כמעט יכול כמו מיטה, ולא לעשות, לא. טוב, זה כמו שאתה בכל אופן, לעשות, לא יודע, זה עושה ששוקע איסור, זה עולבר. שוקע איסור, זה עקר, זה עקר. זה אותו דבר, כן, יש רבי עקב העגל. זה היה רבי עקב העגל. מה? הוא קם באמת שהיה לא עקב העגל. נו. אז נראה, הסגן לא לעשות, גם שבע עד עשר והרי זה נקרא מהעגל. אז זה לא עקב העגל. זה עקב העגל. זה עקב העגל. זה עקב העגל. זה עקב טוב, רגע, אז מקום הכל, הבן אדם לא עושה כלום, אם זה כמו מיסה, אז זה לא כלום בעבר, בגלל שלא לעשות, כמו לעשות. למה כל אישה לא קם ועושה? זה לא דומה ל... לא, זה לא דומה. כל אישה מרצה על מיסה, כאילו לא עושה שלך. רואים שהמילה היא לא... אז אני לא יכול להגיד, לא דומה לעשות שזה גם לא. גם הזמן הזה לא תגיד רק מיסה. טוב, רגע, אז חני עקיבא רגל, אומר ספרה פשוט. שעושים בקומה זה יותר חמורה. רגע, הרבי יקבל רגע כזאת. זה כל הקושות ששאלנו באמת. זה שהיסוד אולי אפשר להקריא, יש קושות היסוד שלנו. שכל עבירה שעושים בקומה זה, זה עבירות יותר חמורות. מי שאומר את הזכרית, הוא ספרה פשוט מאוד. הוא כותב, נראה שעבירות שעושים בקומה זה, הן עבירות יותר חמורות מעבירות שעושים בשבת הזה. והכל החידוש של אין מיסוס נפש ברציחה נאמר רק בקום מעשה שיותר חמור, אבל רציחה זה רציחה, אבל רציחה בשבע אל תעשה זה יותר קל, בגלל שזה יותר קל לא אומרים את הספרה של מיסוס נפש. לא תסס. לא תסס. לא תסס. לא תסס. כל איסור. כל איסור. כל איסור. כל איסור. זה אומר שזה לא דין חשבון. שמהחשבון אתה אומר שזה יותר קל. טוב. אני מסכים איתך. אבל זה מה שאומר הרבה כאלה. אז עכשיו, לפי זה. אז גם בהרעיון.
הדין הדין שלא שמתפיסותם רק בזמן שעושים את זה נקמה זה בזמן שעושים בשבת זה לא מעין פה חברה שמחייב למצוא נחשור זה עכשיו אלא מה הקושות שיש אז זה לא יש קושות שאלתם יש כמה קושות זה לא עכשיו מתאבטה הוא לא אומר את זה, הוא אומר שאדום, יש פה אומרים מי אומר שאני צריך לראות את זה שיש פרידנציה אותו, זה לא נראה שזה טיל בפרושה או בקל שהעבירה יותר קל. יש עוד בעיה שגם בספרה אמרנו שאין הבדל, הספרה שבעצם אין שום הבדל בין מעשה מדבר בשלט הזה בדיוק על האחורה. ראה את הדבר שזה רץ הדורגים, גם אין שום הבדל בחומר העבירה ברצון, אז נגיד שיש הבדל בחומר העבירה באונס, זה קצת קשה. יש גם פושיות שעוד לא רק בספר, גם נגיד להר"ן, הרבה ראשונים סוברים שלא רק בלבי הממש צריך למסור משהו, גם באמיזראיוס, זאת אומרת, בכל דבר שקשור על הראיות צריך למסור נפשו. קשה מאוד להגיד בספרה שביה בביה בקרקע סביל זה לא חמור כל כך עד כדי אפילו זה ביה, אפילו חמור בזה ברצרים עד כדי כך שאין מסור את זה אבל במזרויו של הראיו שרים אפילו זה קום בעשה להגיד שקום בעשה במזרויו זה יותר חמור מביה ממש בשם אל תעשה קשה מאוד בספר ויש עוד תחושה מהירי ועוד ראשי אומרים שכל מה שאומרים בקרקע סביל שמותר זה רק במשלת המעשה אבל אם אומרים לאישה ללכת ללכת כדי להציל את נפשה לבואם, כדי להציל את נפשה. גם פה יש דין של יריק ותעבור. למה? בגלל שהיא עושה מעשה של הליך. אבל ודאי שהמעשה של הליכה הוא לא המעשה העבירה. העבירה זה הביה. והביה זה חוזר להיות ש... אם לא נאמר דין של פיקוח נפש, כמו הרי כמעט עיגר אומר, לא נאמר דין של איסוס נפש, בצורה זה עבירה באופן... פסיבי, באופן שקרקע סביל לא. מה הספרה להגיד שהיא צריכה לפסוע נפשו כדי לא ללכת חטא, ללכת לעשות עבירה? המעשה הליכה זה חלק מהמעשה עבירה, עד כדי כך זה הופך את העבירה כמעשה, זה קשה מאוד. מה? בזמן שהיא הולכת לא עושה שום עבירה. בזמן שהיא הולכת לא עושה שום עבירה. זה הכנה זה עבירה. כמו שהוא מתקשר לא רק מהעבירה. לא, אתה צודק, אבל לפי ההסבר של הרבה. שלמה לא נאמר דין מסורס נפש בהראיות קדושה? בגלל שהעבירה היא פחות חמורה. למה היא פחות חמורה? בגלל שהיא נעשתה באופן פסיבי. אז במה שהיא עכשיו הולכת לעשות מעשה פסיבי, זה עושה את העבירה יותר חמורה? העבירה זה רק המעשה, זה לא ההכנה של העבירה. אז יש הרבה קושות. טוב, אז אנחנו רוצים להגיד אולי דרך חדש. מה הספרה של מחזית? מה הספרה של מחזית? אז זה באמת מחלוקת ראשונית. הייתם רש"י? רש"י אומר, נכנס בי למען, הוא אומר, אחד, שיש דין של חביבות, באמת, הספר הקיצוני לא, ככה גם תלמידי הרשב"א אומרים ברש"י, שספר הקיצוני הייתה שצריך לעמוד על כל המלך. צריך לשמוע את גזר המלך, השם אמר, עשו, עשו, אגב, אם צריך לעמוד, צריך לעמוד על כל המלך. זה הספר הקיצוני. התורה חידשה, חידוש גדול, שיש חי בהם, אבל זה חידוש על כל העבירה. למה? למה? מה פתאום? צריך לשמוע את המלך, צריך למות על כל דבר. איך אפשר לבגוד במלך, לעבור על דברי המלך, כדי להציל את נפשו? זה נגד הרץ. אז מה שהיא אומר, שיש פה ספרה אחרת, שנקרא, שחביבוס נשמות ישראל. יש לזה חביבות, השם אוהב יותר נפש ישראל, מן העבירה. זאת אומרת, מי לא לעבור את העבירה. אז בגלל זה אומר, אני מוותר על העבירה, ותציל את עצמך בגלל שאני אוהב אותך יותר מהסמל שמקבלים מזה שאומרים עליו. זה מה שאומר. עכשיו, מה שאומר עוד דבר, עכשיו, אם זה קרה, אם יש עניין של חביבות, אז אולי הוא יותר חביב מהשני. גם מה ששמעון לא יותר חביב מרובן. אז אולי אפשר לדחות את שמעון כלפי רובן בגלל שיש פה דין חביבות. הוא אומר, אי אפשר לדעת, זה המחזית, אי אפשר לדעת מי יותר חביב מהשני כלפי השם. אבל מדויק קצת ברש"י שבאופן אבסולוטים יש נביא ובנקול או השם עצמו אומר אז הנפש דוחה נפש בזמן שיש חביבות יותר מהשם אלא מה שאי אפשר לדעת, אי אפשר לדעת אז הוא עושה חשבון זה סופר כן, זה משהו כסופר אתה עושה סקס פייק אולי אני לא יותר חביב
טוב, אבל מכל מקום לא, אי אפשר לזוז, בגלל שאתה לא יודע. אז אם אתה הורג, אתה עושה גם עבירה וגם כיבוד נפש. ואם אתה לא הורג, יש רק כיבוד נפש. יותר טוב לעשות רק עבירה, רק כיבוד נפש, בלי עבירה, מלעשות עבירה עם כיבוד נפש. אז אי אפשר לדחות, אז חוזר חי בהם, לא נאמר את החשבון של חי בהם. לפי זה, מה נגיד לרש"י בתינוק? אם נלמד כמו הרמ"א או כמו שבתינוק, יש את העניין של העיסוק של הנציחה, אלא שיש סל של החזיס. התוספות אומרים מסתברא, אין ראי לתוספות. משמע שאין ראי בשעת, מסתברא שבתינוק, אני רוצה לבוא, משמע שאין ראי בשעת. מה רש"י יסבור בתינוק? אני חושב שרש"י יסבור שצריך לבוא. אם לא אומרים גרם חי, אם לא אומרים גרם חי, אם אומרים קריאה... לא, הרב חיים אומר שזה לא רציאת, אתה לא עושה שום דבר, אבל לא יוצאו, לא יוצאו. אבל אם אומרים כמו הרמ"א וזה שיש פה כן איסור רציחה, אלא מה? האיסור רציחה נדחה מהשפה שעד רובו. גם לפי רב חיים, בלו יצויר של מה ישראל יאפשרו של איסור שמלטיס. כן, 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 בלו יצויר גם רש"י, אז זאת אומרת שלפי רש"י יוצא שאין שום הצעה לעבוד גם כדי להציג את המצחות. החשבון של חי והם נפל. כל החשבון של חי והם זה מה? שעיבוד נפש, נגד העבירה עיבוד נפש יותר חביבה, וצריך להציל את הנפש. אבל אם מכל מקום יהיה פה נפש ימות, והתינוק ימות, אז אין את החשבון של חי והם. אין את החשבון של חי והם. אז צריך למנוע לעשות את העבירה. אז אמרנו. נעשה של מניעה. נעשה של מניעה. אולי אני עדיף. אתה לא יכול לעצור. לא, אבל לפי רגע, לפי השיר, זה איסור של אי אפשר להבין. זה נשאר עבירה והצעת נפש. אם אין פה הצעת נפש, מה חז"ל להיות? חז"ל להיות זה הזמרת, זה לעמוד על קודם. אז קרה אותו, גם אותו דבר זה גם נפש. זה שהוא מת זה ודאי. להראות את זה לא מתנגד עד המוות, מתנגד עד המוות, הוא עושה את המעשה נצחה לעצמו. אתה מודע כי רוצח של פולים, מתנגד עד המוות, הוא מוסר נפשו כדי לא לעשות המוות. זה מדויק מאוד. אם אני אמנע, זה מדויק מאוד. מסד אחד, יותר ששתיים אני אמרו את זה. גם רק כמעט, לא יותר טוב. לא, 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 רב חיים אומר משהו אחר לגמרי, לא רש"י. רש"י אומר כל הזמן הוא אומר, המקור זה רציחה. ויש פה חקירה ארוכה מאוד בטייסס. האם בטייסס נשאר דין של אין פיקוח נפש ואין ג'ין של פיקוח נפש? או נשאר דין, או באמת נשאר איסור של רציחה. לא נאמר דין של פיקוח נפש, או כן נאמר דין של פיקוח נפש. ככה, אמרנו שאחד לא יכול להרוג מישהו אחר, זה רציתי את דף שוגר, מחזיס. אז מה אומר מחזיס?
אומר שבאמת יש, אני יכול באמת להרוג מישהו כדי. בבחינת העבירה נאמר את השפה של פיקוח הנפש, אני יכול להרוג מישהו כדי להציל את התביעה. מה? מחזיס, זה באופן טכני אפשר לדחות נפש נגד נפש. או לא, או בגלל שלא אפשר לדחות נפש נגד נפש, אז פה בטל לגמרי, אין פה היתר של פיקוח הנפש בכלל. אז מה, מה אומרת הדרבו? אז זה לא תודה. אם אומרים שאין פה פיקוח נפש, אין צפה של פיקוח נפש, אז למה בזמן אם אומרים, לא כמו רב, אומרים שזה מה, או לא יצור של רב חיים, או בעצם, שיש רציחי בשם הרתעס. אז מה פתאום פה לא יודע מה פליגית של... אני לא יכול לדחות. אז הפיקוח נפש אומר, אסור לדחות. זאת אומרת, תלוי איך לומדים את ההספס. אם לומדים של פה לא נאמר בכלל דין של פיקוח נפש, או לא, נשאר את העבירה של פיקוח נפש, אלא נשאר את ההיתר של פיקוח נפש, אבל אי אפשר להשתמש בו. אם אומרים ככה, זה בסדר גמור באדרבה, זה פשוט מאוד, שאני לא יכול להשתמש בו בגלל שאני יכול לדחות נפש, אבל אדרבה, ודאי שאני יכול להשתמש בהיתר של פיקוח נפש כדי לא להיערך, כדי להציל מישהו, זה פשוט. אבל אם אומרים שהפשט הוא לא, בגלל שאין נפש דוחה נפש, אז כל הוורט של פיקוח נפש נפל, לא קיים. אין פה דין, ויש איסורי צירים, נשאר איסורי צירים. אז מובן למה אני יכול להרוג מישהו כדי להציל את עצמי, אבל למה אני יכול להציל את עצמי בשם אל תעשה? בגלל שאני לא עושה שום דבר. זאת אומרת, הכל הוורט לפי תעשה זה אין נפש דוחה נפש. נשאר את האיסור, האיסור של צירי צירה נשאר. אין דבר של פיקוח נפש, אבל נשאר גם בעד רובו, כמו שאתה לא יכול לדחות נפש בגלל להציל את עצמך ונפל את הפיקוח נפש, גם אי אפשר לדחות את הנפש שלך כדי להציל מישהו אחר. אז השאלה לפי תעשו זה רק מי דוחה מי, אסור לדחות. לדחות יצאו לדחות, לפי זה נשאר קשה, קצת קשה, אז מה לומדים בהרעיון? אז גם בהרעיון שלומדים שלא לומדים שאי אפשר לדחות את הרעיון כדי להציל נפשו. וגם לא צריך לדחות את נפשו כדי להציל שלא יהיה הרעיון. זה עבוד לפי התעשו. כל אבות הוא לא, אין פה, העבירה נשארת. העבירה, אין פה אבות של פיקוח נפש והעבירה נשארת. אלא יש בעיה של דחייה, אתה לא יכול לדחות אחד מול השני. לפי זה, אם אומרים שזה אבות בתעשו, לפי רעשי זה משהו אחר. לפי רעשי זה לא שאתה לא יכול לדחות, לפי רעשי חביבוס. אתה לא יודע מה שווה יותר לפי תעשו, זה לא זה בכלל, אין בו של חביבוס וזה דין של, כמו נפש לא יכול לדחות נפש משני הכיוונים, גם פיקוח נפש לא יכול לדחות הרעיון וגם החיוס לא יכול לדחות את הפיקוח נפש. אם זה אפשר, יש לי צירוס נפלא על קושת הרבי קיבל ביומו, התוספות אומר מה קורה באחד שהיה צריך למסור נפשו, יש ביקום בעצי נגיד, והוא לא מסר נפשו, הוא לא עמד בניסיון, והוא עבר. אז הוא אומר, פשוט שהוא לא חייב מזה. אז הוא עבר הרבה, אבל לא חייב מזה. אז תוספות שואל, מאיפה יודעים את זה? כל הדיל של כתוב מעונש, מאיפה למדנו את זה, מנערה לא תעשה דבר. מנערה לא תעשה דבר, שם זה ככה עשה אליו. אז איך אתה יודע שעבירה לא בכך עשה אליו, גם אומרים לא תעשה דבר, אולי כן תעשה דבר. בגלל ששם אין ככה סיילו. שום שתי תשירות, אני מעוניין רק בתשירות השני. הוא אומר לא, בגלל שברצון אין שום הבדל בין שם אל תעשה לקום ועושה. אז גם בעונש מיטה אין שום הבדל. זה מה שאתה עושה אותו. אתה יודע, השורה האחרונה בתוספות האור שם בפנת נאבן. הוא אומר, כמו ברצון, הורגים אותה גם בשם אל תעשה בקרקע סיילו. והורגים אותה גם במעשה. אז הוא הדין שלא הורגים אותה בעונס. בין בקרקע סיילו, או בין בקום בעשי, זה מה שאתה עושה אותו. ורבי עקיבא עגר אומר, לא זכיתי להבין את דברים הקדושים של תעשיוס. הוא אומר, בשבע תעשי יש את ההיתר של מה? של קרקע סיילו. ומה הדין שתעבור ואל תהרג? יש דין שתעבור ואל תהרג. רבי עקיבא עגר אומר, אותו דבר, נגיד אחד, שיש אחד ששם זה כבר נפש. צריך לקחת את האוטו, להביא אותו מיד לבית. אני אקרא אותו, התורה אומר, זה המעמיד, אני אומר, תעבור, תראה, תציל אותו, ואם אתה לא מציל אותו, אתה רשע. תציל אותו, אני חוזר, עם כל הגיל לשקוע, אומרים, נו, עכשיו אתה חמיסה.
למה? כי כשאמרת לתחילה לתוצאה, שאלנו סברים בפרנסיה, לפני שתי דין, אתה חמיס, לא ייתכן, אולי שלא. אז רבי עקיבא גם אומר, ודאי שאם הדין היא, אם הדין היא, בגלל שתעבור ואל תהרג, אז אתה לא יכול ללמוד בזה, בזמן שהדין הייתה להרג ולא יעבור, שאין פה דין חיובי, זה אולי כן יש, והורגים אותה. בזמן שהיא הייתה צריכה להרוג, זה הקושה של רבי עקיבא. אז היא איתנו בחקירה שלנו בתייס, האם כתוב בתייס שבקרקס הלום הדין היא תעבור ואל תהרג? תוספות אומר כזה מילה? האם תוספות אומר שהדין בקרקס הלום זה תהרוג? תעבור ואל תהרג, הוא לא אומר את זה, הוא אומר אל תהרג, הוא לא אומר תעבור ואל תהרג. זאת אומרת שצריך, זה איתנו בחקירה בשלם של תייס. אם אומרים שבדין שבכך כסר לא לומדים שכך כסר מחוזר להיות כמו כל התורה, כולו חי בהם, אין שתקוע נפש, ובלי, כמו שבס. אז זה מצווה לא להיהג ולסבול את הבייה, או לא? זה לא הפשט. הפשט הוא האיסור של רציח אנישה. האיסור, ואין לא נאמר פה פיקוע נפש, מדהים. ובאמת אין פה דין היתר, אין פה דין תעבור. אין דין תעבור, אין פה דין לעבור על עבירה בגלל שזה מותו. אין כזה דין. זה אסור! אז אלא מה? שמה לעשות? אפשר לעשות שום דבר? בגלל כדי להינצל צריך לדחות את הנפש כדי להציל את העבירה, זה לא אומר. הרמב"ן אומר את השמאלה הזאת ככה, בוודאי. זה לא יתר. הרמב"ן מפריד, זה מרמב"ן, אני לא אומר ברמב"ן. הרמב"ן לא יודע מה עכשיו ברמב"ן. יש אומרים שאין דין פיגוע, אין דין ככה. הרמב"ן, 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 כולם, זה לא יתר. כן, זה לא יתר. כן, מה לעשות, אפשר לעשות שום דבר. אז זאת אומרת שככה, כמו גם התינוק וגם האריות, אני לא אומר שמותר להרוג את התינוק כדי להציל את נפשי. לא. אלא, אני אומר, מה אני אעשה? אני יכול לדחות את הנפש שלי בשביל הנפש שלו. אז גם באריות, אני לא יכול לדחות את האריות כדי להציל את נפשי. אבל אני לא יכול לדחות את נפשי כדי להציל את האריות. אז נמצא שאין פה דין של פיגוע הנפש. אז מה נשאר? אז שום הבדל בתגובה הזה בתעשי נשאר פוינט. כמו שם למדנו שאוינס פוינטר. גם פה, יש פוינטר. אבל זה לא אוינס, אתה יכול למצוא נפש. זה לא נפש, זה השמחה. אבל כן, אבל... אתה לא יכול למצוא. לא, צודק. אבל מה לומדים מן הרטוזיה? שאוינס פוינטר. אבל אוינס... אבל זה לא אוינס, מי אמר שזה אוינס? לא. אתה יכול למצוא נפש. זה אונס, הוא זה איזה, אונס! שאם זה אונס, הוא צריך למצוא נפש! זה אונס, אבל זה לא... וזה שאתה צריך למצוא נפשו, זה לא אונס, זה לא אונס. זה אומר שאתה לא יכול לסמוך על האונס כדי להינצל מן הדין. אבל זה לא אומר שזה לא אונס. זה ודאי אונס. אלא גם רבי קיבלו מדין שהם מסקנה לא הורגים אותם. אלא הוא שואל למה? הוא שואל מה בספרה, למה? אז מה הספרה? זה אומר, אם לא עומדים שהאונס, אם עומדים שכך כעשה, הוא לא שואל מבחינת האונס, הוא לא שואל מה שאתה שואל. רבי קיבלו גם מסכים שזה אונס. הוא רק אומר ש... איפה למדנו שאין לך מיסה בזמן שיש גם אונס וגם ככה עשה? אז איך אתה יכול ללמוד בזמן שיש רק אונס? אז זה תוספות שואלים. אבל תראו שם לא יש... רבי עקיבא לא אומר, זה לא... אי אפשר ללמוד אחד מהשני, למה? בגלל שרבי עקיבא הגיע למד שהדין של ככה עשה לא, זה לא רק דין האונס, זה דין שזה מותר. תעבור! אז אולי ששם אתה לא תעבור, שתעבור, אז אין לך שום ראייה שהאונס פוטר ממיסה. אבל אם אתה לומד שאפילו בקרקס הלום, הדין הוא לא תעבור. הדין הוא לא תעבור, אלא הדין הוא אל תעבור. אלא מה, אין לך סיפור, מה אתה עושה? כדי להינצל, אני צריך לדחות את נפשי כדי... זה לא. אתה יכול לפעול, לדחות את הראיות בגדי הנפש, ולא לפעול את הראיות, אז נשתק ונשתק, ושמע אל תעשה, אם זה ככה, אז למה לא הורגים אותה? למה לא הורגים? גם אונס! אם זה ככה, אתה רואה, גם בקומבסה יש אונס להורגים אותה. זה צירוף נפלא, זה צירוף זאת ראשה של רבי עקיבא. היה מה שרבי עקיבא לא למד ככה, הוא למד שבכך עשה לא, זה דין של תעבור על ירק, ואני אומר שזה שיטתו. זה שיטתו שהעבירה שעושים בשם אל תעשה יותר קל, היא לא נכנס בקטגוריה שצריך למסור נפשו. אז הרעיון בקרקס הלום חוזר להיות כמו שאר העבירות שלא צריך למסור נפשו, אז תעבור, אתה הרי. זה שיטתו של רבי עקיבא. אבל אם לומדים תעשה לא כמו רבי עקיבא, יוצא שאין שום קושי על תעשה.
עכשיו, שיטת הרמב״ם, אז יש מחלוקת ברמב״ם, היום רוצה רק לעשות סיכום בראשונים. הרמב״ם כתוב מפורש, אבל זה מחלוקת. רב חיים לומד שרב חיים אין לו שום כמו מה שלא הזכיר את זה, הוא לא חילק בין קרקסלם ולא קרקסלם, הוא לא פשט, ואסתר הייתה פנויה, או כמו הוא סובר, או המון סובר כמו הבנותם שלי, אז לא הייתי זה לראיוס וכו' וכו'. זאת אומרת, לפי זה יוצא שלפי הרמב״ם, וככה גם הרב חיים אומר שגם המחבר לא פלא, הטובה וכו' לא חילק. זאת אומרת, לפי זה, צריך להיערן כבר יעבור, איש רצה להיערן ויעבור. דווקא מן הספרדים, או לאשכנזים. האם בכזה חדש שלו נקרא צריך למצוא דף שלו או לא? יש דין של ניסוי הסדר ויש באישה? אז, אבל יש הרבה שחולקים על החזון איש שם אומר, זה לא היה בכלל. בזה שהרמב״ם לא חילק, כדרכי הרמב״ם, שהוא לא מזכיר כל מה שלא כתוב בתלמוד, הוא לא כותב, אז אין שום רעייה, ויש הרבה שום משנה, מראה גדולה ברמב״ם. אז, אבל לפי הפשט של רמב״ם, יש לו כתוב, אתה יודע. מה? כן, קצת כתוב. כתוב על פרסיה, אחרי השם. זה כן הוא כותב רמב״ם. אבל הוא לא כותב ו... הוא לא כתוב. מה? הוא לא כתוב. אז עכשיו יש פשוט, אם לומדים את הרמב״ם כפשוטו, כמו החיים, שבאמת הרמב״ם אין לו היתר של פיקח של קרקסלם, ואיש הצער למסור נפשה גם, ואישה צריכה למצוא נפשה גם בקרקסלם, דרך. אז חוזר קצת את הקושר, אבל מה לשים החשבון של טייסוס? שהמקור זה בציחי, והמקור היא בשביל התעשה לא צריך למצוא נפשו. אז יוצא שהמסובב שאני מז, שהאלפותו יותר חמורה מהמקור. שבא מקור בשביל התעשה אתה לא צריך למצוא נפשו. או בנלמד, אפילו בשבל תעשה, אתה למצוא נפשו. אז היא קושה שאלו אחרונים על הרמב״ם, לפי ההבנה הזאת, אני חיים גם שואל. אז באמת יש, הכסף משנה, יש מחלוקת בין הריש לקיש רבי יוחנן, והרמב״ם פוסק ריש לקיש, שאם יש גויים שמגיעים בעיר ואומרים, תנו לנו יהודי אחד, או נהרוג כולכם. אז ההלכה שאם הם לא אמרו את השם, הוא לא חייב מיסה לפי דיניהם, אסור לתת. זאת אומרת, יותר טוב שכולם ימותו. והכסף שלי מעריך מאוד שם, וזה יכול להיות יסוד התורה בפרק ה', הוא מה הוא אומר, לא מבין, השפעה של מחזית לא חל שם, לא רלוונטי. מחזית זה מה שבגלל שהיא עיבוד נפש. נגיד, לפי רש"י נראה לי של דין רש"י. לתת כן נפש, בגלל שפה חזר, מה אתה מרוויח? פה יהיה עיבוד של כל הנפש הזה. אז מה אתה מרוויח? לא למצוא מישהו אחד. עשו גורל. שעשו גורל. לפי החשבון, היא הייתה חדשה, להרוג אלף יהודים שקדושים או אחד, ולהגיד, אתה לא משהו אחד, תיקר את השחיל שלכם. לפי זה תשאלו, הקדושים, אז מה הוא משהו? למה כשאלה את מולה שלא ידעו אותו? מה אומר רגע? מה אני שנייה שלו? הוא מסך לא יש לי את זה. מה? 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 לא אני שנייה. לא, אני שנייה. לא, אני שנייה. אבל כזה מי ששואל, כסף משנה, לא, כסף משנה מתחיל, מתחיל לצירות פרוק, אתם רצים לך. הוא מתחיל לצירות, מי לתת? מי למצוא? לא אפשר למצוא מישהו. לא, הרמב״ם. אבל לא, הוא ממשיך ואומר, יש עוד מושך, אבל אני לא אשם לשם. תנו לו ראובן, תנו לנו ראובן, שרוצים להרוג אותו, והוא לא חייב. גם שם צריכים לצאת אליו. הוא אומר, הם אומרים, יאללה.
הם אומרים להם רוצים, ואפילו ככה הרמב"ם פוסק שהכל אותם למות. אז מה הסברה של מאחז זה? כל שום מאחז זה שלא יש לו אז הוא אומר, למה אתה פוסק נגד סתם גמורי? הסתמות של השרץ, זה לא כזה שרקש. אתה רואה את הספרה של מחז, אתה אומר, למה פוסק כמו השרקש? אז הוא אומר משהו חידוש. היה מותר בגלל הצורת. אחרי זה מי שאתה אומר חידוש. אבל לפי זה, יש שם מה ששארנו, שהיה להם איזה מסורת, היה להם איזה כפלה מהרבדים, שלא מוסכים נפש. אז מה חזיז פה? אז למה צריך מה חזיז? אני רוצה להגיד יותר, מוזר שלא אמר את זה. אולי זה מה שאני אמר מה חזיז. מה חזיז זה לא החשבון מוטריסט. מה חזיז זה יסוד עקרוני שנפש לא נתחן מול נפש בשום אופן בפנים. זאת אומרת, זה לא ג'ינג' חשבון, אתה מכיר אחד, נגד אחד. ואני גם לא נדחית אבל. מה? ואני גם לא נדחית, עם כל כך הרבה, לא דוחים אותם במספר. כן, אבל לא רוצים שאתה תדחה. לא רוצים שאתה תיתן חיים למישהו אחר, לישהו אחר, כדי להציל את עצמך. הדבר הזה בעצמו זה כמו עבודה זורת. יותר טוב למות, יותר טוב למות כולם, זה כמו עבודה זורת. זאת אומרת, זה פקידה בעצם החיים. זה פקידה בעצם, החיים היא לא... אי אפשר לתת לחיים לשקול, להערכה. זה דבר אינסופי, כל חיים זה אינסופי. אז אינסופי מול אינסופי. במתמטיקה, אם יש לך אינסופי נגד אלף, אינסופי זה עוד דבר. אני שם, אם זה ככה עוד דבר, אבל זה עוד דבר. אינסופי, אפילו אחד, הוא שקול לאלף אינסופי. זה ככה. חיים, אי אפשר בחיים. זה קצת ראייה ברמב"ם בזה שיש משנה של פדיון שבויים. כן עושים חשבונות. אתה חכם יותר, אישה, נשים, יותר. הדבר שם עושים כן חשבונות. הדבר שם, אפשר להעריך. פה אי אפשר, אומרים, אתה לא יודע מי יותר חביב. אבל אני לא צריך לבדות רב אלישיב או לבדות איזה מישהו שעובד בחיים יהודה. אני פה דבר אלישיב. יש עוד דינגנים, אתה מה? אולי יותר חביב השני. זה הצלה. גם בצדוק יש. גם בצדוק יש. גם בצדוק יש. למה אתה יכול לפרוח? כמו, אתה לא יודע מי אתה חביב. זה קורה. למה אתה מציל רבי אשיב? אולי תציל את השני. אולי כלפי השעה השני. אז רואים ששם הנקודה היא לא חביבות הנפש. זה לא החיים, זה הפרס, זה מה שרבים צריכים אותו, לא יודע מה, אבל כל מיני דברים שכן אפשר לשקול אותם, אבל זה רק שזה מגיע לצריך, אז מה בעצם אפשר לשקול אותם? אבל יותר טוב שכולם יבואו דומים לעשות גם ברוך לי של הפקט לפעור שאפשר להכיר מישהו אחד אבל למה אתה רוצה לקרוא ירוק? בגלל שלא רוצים לבחות בקדוש בוא אז להרוג מישהו כדי להציל אפילו אלף אנשים זה מלכות בערב האינסופי של נפש שגם אותו אחד שגם אותו אחד שזה לא חן כי השיום הוא חן השם יעשה מה, יש מה, כזה יש עולם, אבא, כזה יש מולים, השם יעשה מה שכזה, אבל להבנת הדברים זה מובן. עכשיו יש עוד שני שיטות שאני רוצה להגיד אותם באור, אז אני הולך מהר, רק כדי לעשות סיפור. שיטה מעניין מאוד של הראשונים, של הרמב"ם, של הר"ן, גם איזה פריש בו, מלאכו, יש ספרה קשה מאוד להביא אותו, שבאישה אף פעם לא נאמר ג'ין של מיסוס נפש. בגלל שהגויים בכל מקום יכולים לבעול אותה בקויחות אז בגלל שאפשר בקויחות, מה יענה?
לא הבנתי בעצם מה שמובן מה יענו. יענו שדניאל לא יעשה את העבירה. מה אפשר בראשונים שהם עוזרים בגלל שהגוי יכול, האדם אי אפשר להוכיח אותו לעשות את העבירה. אין קושי על המידה, אי אפשר לעשות בלי רצונו. מה שאין כן אישה, אפשר לבעול אותה בלכון, אפשר לנוס אותה, אז אין שם מסורת לב. זאת אומרת, היא יכולה להירחם עד שהיא תמות. אם מדובר עכשיו שהיא לא יכולה להתארץ, היא לא יכולה לבנות את העבירה עצמה. היא לא יכולה לבנות את העבירה עצמה. מה? היא לא יכולה לבנות את העבירה עצמה. העבירה תיעשה במשוכה גם אם היא תתנגד. לא משנה מה היא תעשה. בגלל שהוא לא מחוסר על זה, בגלל שהגוי יכול לעשות בנקו יכול. אז זה כמו שכבר נעשה. בגלל שהם יכולים לעשות, זה כמו שכבר נעשה. אז בגלל שכמו שכבר נעשה, אז היא לא מחויבת. שזה סברה יפה, אבל לא מובן. אבל זה לא נעשה מאוד. היא יכולה להיערק כדי לא לעשות, להילחם כדי שלא יעשה. אז בגלל שהם יכול לעשות את זה בנקו אחד, אז זה כמו שכבר נעשה, זה לא אישה עושה את זה, זה כמו אבקת מעשה. אלא שבצירות של רב פורגל יש קצת חוטפות אישית, שהרמב"ן שהוא אחד מהראשונים שסוגל את הסברה, הוא גם לפי זה, זאת אומרת לפי זה צריך להבין שהחילוק הוא לא בין מעשה ולא תעשה. החילוק הוא בין האם יש, האם אפשר, אם יש בעלות על המעשה. אם אני יכול לעשות, לבטא את המעשה, כן או לא, כן? אז לא יצויו שנוצאים איזה מעשה שמכל מקום הגוי יכול לעשות מעשה, גם במקום מעשה יהיה דין של פיקוח נפש. הראש מביא כזה סברה בעבודה זו, שאם הגוי לוקח אותך בכוח ולהשתחוות כולה, הוא מביא סברה כזה שיכול להיות שיש גם בין דין של פיקוח נפש. גם מה? אבל קרה בדיזור איזה לא בלי הסרטים. אבל יש ציר ברמב"ן. הרמב"ן אומר מפורש שכל, הרמב"ן אומר את הסברה הזאת. והוא אומר גם שכל זה מה שאמרנו שאישה לא חייב למצוא נפשה זה רק אם היא ככה סוילה. אבל להביא על עצמה את הגוי זה אסור. וזה יצא את הרגבי המוס. אז רואים, זה לא כמו רב שלמה קלוגר. אם זה היה כמו רב שלמה קלוגר, שבגלל שמקום הכל הזה כבר נעשה, אז מה ההבדל? הוא יעשה את זה, בן שתעשה את זה, בן שלא תעשה את זה. אז אולי יש... הוא עושה את זה בידיים, אז הוא עושה את זה. הוא מפקיע את זה ברק. יכול להיות שזה מעשה אחר, זה מה שאתה רוצה להגיד. זה מעשה אחר. היא עושה מעשה חדש. אבל רציתי להגיד יותר, ספרה שפה, כל הפעם, הבעיה זה להחליט. הבעיה זה לא המעשה או לא תעשה, זה הבעיה להחליט, ההחלטה לעבור על העבירה. זה מה שזה חייב לעשות. ההחלטה אפילו באונס. אם אני עושה אפילו באונס, בזמן שיש לי ברירה לעשות או זה או זה, אז אומרים לך, תמות. בזמן שאין לי ברירה לעשות את זה, אז אני יכול למנוע את העשייה על ידי מובס, אבל זה לא נקרא שאני מחליט לעשות. אז אין דין פיקוח. לפי זה אישה לעולם אין לה דין של מיסוס נפש, אלא אם כן היא על ידי המעשה שלה מחליטה. מתי איסור להחליט? מה? מתי איסור להחליט? זה עכשיו אומר? בדרך כלל זה על ידי מעשה, שאתה עושה את המעשה. רק זה. יש לך לא, יש לך מילה גדולה. לגבי אופן פסיפי לגמרי, היא מסכימה שמרפים אותה עם תרופות של עבודה זו.
לפי רשימה מותר. לפי רשימה, לפי רשימה פשוט בהרעיוס. למה זה מותר? אמרנו שלא ניתנים. למה הוא לא למד שלא ניתן לדחות דבר המלך? אבל שכל הזמן אומר, היא לא עושה כלום, עושים מעשה עליה. זאת אומרת, הדין של מסירות נפש נאמר רק כדי לא לעבור. אבל למנוע שעושים עבירה עליה, זאת אומרת שתהיה את השטח, שתהיה את המקום, שהעבירה תהיה עליה, אין דין של מסירות נפש. גם אם היא היוזמת. אז יהיה אסור לה להתחתן יום רביעי. הוא עושים עבירה עליה. אז יהיה אסור לה להתחתן יום רביעי. לא, זה לא נאמר. אז גם עושה יכולה עליך עם הילד בואי. מה פתאום? לא, אבל כדי להציל את נפשה, כי אם לא יתמוד ממסלה, מה? אז כן, היא הולכת ללמוד אורקה שתמת החסה. עושים מעשה עליה. אז היא אסור לה להתחתן עם מודי, הרב. עושים מעשה עליה. זה הכל כשזה יוזמה של החיצוץ. מי אמר? מי אמר? השם היא לא עושים מה? מי אמר? מי אמר שתמיד הגויים יכולים לנוסקים? רואים שבראשי זה תהיה דבר מסוים שעושים מעשה עליה. אין זה כדי להציל את נפשם. מה שאין כן, לפי, אז זה היה, לפי הראשונים, שזה לא תהיה במעשה לא תעשה, זה תהיה בהחלטה. החלטה שיעשו עליה, גם ללכת, כמו הרבה. אז יהיה אסור לדבר. גם ללכת, גם ללכת, כדי להתנצל. עם החלטה שזה כן. וגם לקבל תחופות, אפילו מהילוא ומוזלה. זה אישה גם. להתחתן זה לא החלטה? זה גם מובן, כשאתה מריש גם אותו שאתה שומע ללכת כדי לעשות עבירה, צריך להיערך. אם היא הולכת לעשות עבירה, אני חושב שלפי השמותה לפי השמותה זה רק לפי הראשונים שסוברים שכל העניין זה החלטה אז של יערך והשיטה האחרונה זה שבשאילתות יש רב אחרי הגאון שהוא יש לו שיטה חדשה לגמרי שזה מסביר מאוד את ה... זה הסבר מאוד טוב לגבי ההיקש בין בריצים לרעיון שזה דין בפגם גם פה לעולם אישה פטורה מילה למסור נפשה בגלל שכל האיסור של הרעיון אפילו על ידי פיגוע נפש זה בגלל ששמים עושים גם על האישה אבל האישה לא עושה שום גם לאיש ואז לעולם, אז זה עכשיו שתומות זה ממש כמו פיקור, כמו רצים כמו האיסור של מחזיס, מחזיס אתה לא יכול להציע את עצמך כדי להרוג בזה שאתה פוגם מישהו אחרי שאתה עובד אותו אתה יכול להציע את עצמך כדי בזה שאתה פוגם מזה אישה אז אני רואה מאוד את מחזיס אבל אם זה אף אתה לא פוגם אתה לא עושה שום דבר, אבל השם מותר גם ברציחי וגם מהרעיון, זה יהיה איזה שיטה אחת אבל זה לא יודע, אבל כמעט אף אחד לא מביא את השיטה זה מותר להגיד מאוד, גם הפשוט הכי עושה שקלט, אני יודע, חלק לא לגמרי שזה ממש לא שם חיים פה אתה יכול להרוג מישהו, לגום מישהו אז למי זה יש שיטה, זה חידוש גדול זה חידוש גדול, מי שעושה מה יש למעטים, זה יום ולמעטים לא, מותר לעשות מה זה אלא דין של גם שעושים על ידי העבר על האחר עד כדי כאשר אפילו יוכל לעשות מה זה בוודאי שהשאילתות לא סוברת או הרד או הרבה שאני לא היו של השם על הזורי צריך למות, שם אין גם סתם אין גם גם, זה מה שאני לא יכול לעשות לא סוברת